תמיד רציתי להיות בחניון. אני חולה על פיח. איך ידעתי שתאהבי? אני מרגיש כאילו אנחנו מכירים הרבה יותר מרבע שעה. מה אתה עושה? מה אתה דפוק? You will thank me later. היא מצוננת. מה זה? הוא הציל את הבריאות שלי. תודה, חבר. קיצור, הנינג'ה אכיל לו את הפיצוצים לפני שהספקתי לנשק אותה אפילו. כנראה בגלל שהיא מצוננת. עולות המעבר יכולות להיות אכזריות. זה רק מוכיח שמתנגשים הסאטים עם החברים הטובים ביותר. כן. כל פעם שאני צריך אותו, הוא נמצא שם. מה שדפקתי את הפטריה הזאת בקופנגן, הוא נמצא איתי בכל מקום. בהתחלה בכלל הייתי בטוח שהוא הזיה. תשמע, יש לי חבר שהוא דרקון, וגם אני הייתי בטוח בהתחלה שהוא לא אמיתי. הדרקון לא אמיתי. אני לא שולל את האפשרות הזאת. לאללה, איך מתקדמת החלוקה? לאללה! כן, אני רואה. לא, תודה. טוב לי עם הקרק! גם אני לא צריך. הוא בחור חזק, חסון ובריא. לה לה לי לה! כן, עודף ויטמין C יש לו. אחי, אתה חייב לציין אותה! לגמרי! כאילו... פאקינג מלאך! האמת שהיא אלה. אלת הקלמנטינות ליתר דיוק. כן, היא לא אחת שפוגשים בה כל יום. מתי נראה לך שתבוא לפה עוד פעם? עוד איזה מיליון שנה. מה? כן. למה כל כך הרבה זמן? עונת הקלמנטינות נגמרה. צריכה לשוט מחר לבירת הקלמנטינות העולמית. לוקסמבורג. איפה אני מוצא אותה? היא כותבת קלמנטינות עם שחר. הייתי ממליץ לך לשים לעצמך משהו חם ו... hit the road, Jack. התחנה הבאה? פרדס חנה. קונדומים. מה עכשיו? לא. כן. כן. למה אתה? אוקיי. למה אתה? This is cheap. Not cheap. Only 99% safe. No safe. You can now continue with your journey. הלו, מה שמת בכיס? לא שמתי כלום בכיס. זה הנינג'ה שלי. הנינג'ה? הוא קצת... הוא מצחיק כזה. כאילו, אף פעם לא שמעתי את התירוץ הזה. לא, באמת. תקשיב, תשמע. היי לאללה. לאללה! שמעתי שאת שטה ללוקסמבורג. לא לא לא. לא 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 לא. כן, עונת הקלמנטינות נגמרה. החיים זה עליות וירידות, ממי. בואי, נקנה לך מנדרינה. לא לא לא. לא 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 לא. לא, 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 לא. טוב, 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 אוקיי. כוס אימא של המנדרינה. לא, לא, לא. בסדר, בסדר, אני יודע. מנדרינה זה מקור כל הטומאה בעולם, בסדר? מה צריכה קלמנטינות בכלל? לא, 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 לא. בשביל לפזר אושר? לא הבאת לי שום קלמנטינה, ואני מאושר. לה לה לי לה. בואי. הוא אמר לה... שלא נתפספס את השייק שלה. ואל המרינה הם צעדו בגבורה. היה ממש כיף להכיר אותך, ללה. ללה! לא בא לי שניפרד. את הדבר הכי טוב שפגשתי בחיים. בא לי לקנות לך מלון. אל תבנה על הדיוטי פרי, בחוריקו! בריון של סל הבריאות? זה לא הוא מהמכולת? כן. גברת לה לה לי לה, יש לך צו עיכוב יציאה מהארץ. אנחנו לא מתכוונים לקחת את הסיכון שבמקום לחזור לארץ, תעברי לבלי. בלי! בבקשה. משרד הבריאות לא יכול להחזיק אותה כאן בכוח, לא כיף לה פה. כיף ובריאות הולכים ביחד, כמו פיתה וחנקן. אני בטוח שניסית את השילוב הזה. תני לו קלמנטינה שירגע ויעזוב אותנו. כן, הוא באמת נראה לי סבן. טוב שהגעת, מר חבר. ג'ה אפס! יא בן זונה! איך אתה לא מתבייש? איך אתה לוקח לי את הבחורה ככה? You know say dips? I did! I did say dips! You know say dips? You are sorry, don't say dips? I did say dips! You know say dips? Don't say dips, that's all.